רדיו קול אחר 106 FM, הרדיו הויזואלי הראשון בישראל. מה נשמע? מה נשמע? מה נשמע? סיכום שנת 2014. העצוב, השמח, המעצבן, המצחיק. שלום לכולם, אני נועה רחמים ואתם כאן איתנו ב-106 FM רדיו קול אחר בחלקו האחרון של מצעד הרגעים של השנה. ושמרנו לסוף קצת אופטימיות לשנה הקרובה, נדבר על הדברים המשמחים ביותר שהיו לנו השנה. בואו נשמע את זה. המצעד, המצעד, חמשת הדברים המשמחים של השנה. עם נועה רחמים. אז אמנם אנחנו רגילים לזכור רק את הדברים הרעים והעצובים שקרו לנו השנה, אבל תתפלו לגלות שגם קרו לנו לא מעט דברים טובים ומשמחים השנה. מצד עמוס ומעניין לפנינו כולל סקר מיוחד שנערך בעמוד הפייסבוק שלנו ורעיון מפתיע במיוחד, אז בואו נתחיל עם המקום החמישי. חמשת הדברים המשמחים של השנה. המקום החמישי, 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 ובמקום החמישי שלנו, ג'סטין טימברלייק הופיע בישראל במאי האחרון. ג'סטין טימברלייק הגיע לארץ הקודש, ומלבד להצטלם אל מול הכותל המערבי בירושלים, הוא הופיע בפני 50,000 איש בפארק הירקון. ובעיניי זו הייתה הופעה מצוינת בכל קנה מידה, מקומי ועולמי. אני הייתי בהופעה ונהניתי מכל רגע. גילוי נאות, אני מאוהבת בג'סטין עוד מתקופת הטלטלים המוזאבים שלו ב-NSYNC. ואחרי ההופעה של ריאנה שהייתה בשנה שעברה, שהייתה מתחת לכל ביקורת, באמת שהנמכתי ציפיות, אבל ג'סטין, כמו מקצוען אמיתי, ידע לתת הופעה מצוינת. הוא עלה בדיוק בשעה 9 לבמה. השואו הוא היה באמת מדהים, המוזיקה שילבה איכות ופופולריות, הלעיתים רצו בשרשרת, סאונד היה מעולה. ג'סטין, קריזמטי וסוחף, מוכשר כמו שד. מוזיקאי שהוא גם בדרן לא רע בכלל. הוא הביא לנו גרוב R&B, ירד לבלוז, התפוצץ באי-פופ עם תבלינים של סול ורוק. ואת כל כולו עוטפת מגניבות שכל הבנות רוצות להיות איתו וכל הבנים רוצים להיות כמוהו. חוויית מופע שלא נראתה כאן מאז מדונה לפני שנתיים. באמצע הנאמבר המדליק של שיר הפתיחה, פושר לאב גרל, הוא דיבר עם הקהל ואמר, ככה אנחנו מרגישים הערב בתל אביב, ככה אנחנו מרגישים הערב בישראל, אחרי שקיבל את התשואות חזר לשיר, בואו נשמע קצע קצר מההופעה. בקיצור, ג'סטין הציג כאן מופע שיזכר ומציף רף גבוה לבאים אחריו. אז תודה לך, ג'סטין, ששימחת 50,000 איש בלילה בלתי נשכח. ועד שג'סטין יבוא לסיבוב שני, בואו נעבור למקום הרביעי. חמשת הדברים המשמחים של השנה. המקום הרביעי. אידיאל היופי מוכתב לנו כמובן מפרסומות וקטלוגים בהם אנחנו רואים דוגמניות ודוגמנים חטובים ושזופים. בעזרתו הרבה כמובן של הפוטושופ והאכילה לא בריאה. אנחנו צורכים את המדיה הזו השואפת לבלתי אפשרי ומנסים לחקות אותה. בנות נוער סופרות קלוריות בקנאות ואצל הבנים הצעירים נתפס שאישה שאוכלת המבורגר פחות אטרקטיבית עבורם.
ובמקום הרביעי שלנו אנחנו מתחילים לראות ניצני שינוי מבורכים בנושא. קודם כל השנה נחשפנו לאלמה דישי. אלמה דישי משתתפת בסדרה מישהו חשוב מאוד, שם יהודה לוי המפורסם פוגש מלצרית פשוטה ורגילה, כלומר לא בדיוק דוגמנית 60-90-60. יהודה מתאהב בה ומוכיח לה ולשאר בנות הנוער המאוהבות שאישה בריאה זו אישה סקסית. אלמה דישי זכתה בקמפיין הלבשה תחתונה והוסיפה כמה נקודות חיוביות למלחמה ברזון החולני. עוד אירוע שראוי לציון הוא הכנסת מידות גדולות למגזין בגדי הים של ספורט אילוסטרייטד. כן, כן, אותו אחד שבא רפאלי הופיע על שעריו. שליש מכלל המנויים למגזין מורכב מלא פחות מ-18 מיליון נשים. ההשפעה של המגזין על מכירת בגדי הים בעולם היא כל כך עצומה, עד שרוב הדגמים המוצגים בו נעלמים מהחנויות במהירות הבזק. המודעה של הדוגמנית המלאה ללא ספק מפתיעה את הקוראים והקוראות שהם רגילים לראות צילומים של דוגמניות צנומות. הרעיון הזה בהחלט יוצר תשומת לב מאוד גדולה ובאז רציני סביב המודעה הספציפית הזאת. אשלי גרם, הדוגמנית המופיעה בגיליון, אומרת, לא חשוב בכלל באיזו מידה את לובשת. אם את שומרת על גופך, מתעמלת ואוהבת את עצמך במקום להתעסק ולדבר באופן שלילי על סטנדרטים בלתי אפשריים של יופי. אני יודעת שהכימורים שלי סקסיים ואני רוצה ששאר אנשים בעולם ידעו שגם שלהן. אין שום סיבה להסתתר אלא רק להשוויץ. אז בחרנו להשוויץ בנושא ולקוות שהדבר ייצור שינוי אמיתי. ועוד אחת שמאמינה בשינוי אידיאל היופי היא מגן טריינור עם All About That Bass. Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. חמשת הדברים המשמחים של השנה. המקום השלישי, המקום השלישי, השלישי. אז במקום השלישי יש לנו את מתקפת הילדים שנפלה עלינו כמו פטריות אחרי הגשם השנה. רותם סלע פתחה את השנה האזרחית עם הולדת ביתה אורי. קרן פלס ילדה את ביתה השנייה, אחות לאורי, המשותפת לה ולנועם טור, הנקראת בשם לונה. גם כשהיא הייתה בהיריון היא הייתה מהממת, אך קרן דאגה לחזור מהר מאוד לגזרה מחוטבת מתמיד. בחודש מרץ התוודנו כי מילה קוניס נכנסה להיריון מבן זוגה לחיים אשטון קוצ'ר. השניים הכירו לראשונה במופע שנות ה-70, שם מילה הייתה רק בת 15. אשטון היה הנשיקה הראשונה שלה, רצה הגורל והם נפגשו עשור לאחר מכן והפכו ביחד להורים. במאי נולד בן לצביקה פיק ושירה מנור, בן לאדיר מילר וילד לליאור סושארד, מעניין אם גם הוא יהיה קוסם. ביוני, כשעוד לא הספקנו להתאושש מהפרידה של יהודה ונינט, גילינו כי נינט בהיריון מגיטריסט אנונימי בשם יוסי מזרחי, ואפילו אמרה לו כן, והשניים התחתנו וילדו את ביתם הראשונה הנקראת לשם אמיליה. לאחר 10 חודשי הריון, כן, כן, לא פחות ולא יותר, ניקול ריימן ילדה את בנה, תקשיבו טוב לשם, ריצ'רד ישראל ריידמן צ'רנוי. בחודש נובמבר, עדן הראל, שיילי שינדלר, אלמה זק, ירדן גוזלן פרץ, אשתו של משה פרץ, ורוסלן הרודינה, שהביאה ילד שלישי לאייל גולן, העונה לשם יאן גולן. בהחלט רשימה ארוכה ומכובדת, כולם ייפגשו בפעוטון ה-VIP שהחלטתי בזה הרגע להקים. רוצים לדעת עוד קצת פרטים על ילודה השנה? בואו נעבור לפינת הידעתה. בתשעד נולדו 90,646 בנים, לעומת 85,584 בנות. השמות הבולטים יוסף, דניאל, תמר ונועה. באופן אינטואטיבי, הגיוני לחשוב ששיעורי הילודה יושפעו מעלויות גידול הילדים והמצב הכלכלי. אבל האם זה באמת כך? אי אפשר למצוא סוג אחד של קשר בין מצב כלכלי לילודה, ומדינות שונות בעולם מתנהגות באופן שונה. בארצות הברית למשל, המשבר הכלכלי הביא לירידה מתמשכת בחמש שנים האחרונות במספר הילדים לאישה, ולשפל בשיעור הילודה. בבריטניה לעומת זאת, שאף היא מושפעת מהמשבר הכלכלי, יש בייבי בום שמשמח מאוד את הממלכה. בעוד הממוצע של מדינות ה-OECD הוא 1.74 ילדים, בישראל שיעור הפריון הכולל הוא כ3 ילדים לאישה. אם כך, בישראל, למרות השונות באוכלוסייה והמעמסה הכלכלית, נראה שהצורך בילדים מוטבע באופן כה עמוק בחברה הישראלית, שמשקלו של השיקול הכלכלי מתגמד בהחלטה על ילודה. אז אל תשכחו שילדים זה שמחה. ילדים זה ברכה, ולכם יש לצל.
ילדים זה ברכה ומחסור בשעות שינה. לפני שנמשיך עם המקום השני, נצא לפרסומת קצרה וכבר אנחנו חוזרים עם המשך המצעד. מהרגע הראשון הרגשת שאת מקבלת ממנה המון. מהרגע הראשון ידעת שתתני לה את הטוב ביותר. מטרנה יסודות האם מכילה רכיבים שבחלב האם תורמים להתפתחות, לחיסוניות ולעיכול. מטרנה, הכי קרוב לאמא. כל אחר להאזין לרדיו אחר. עזרתם למצד הרגעים המשמחים לשנת 2014, ואנחנו מתקדמים למקום השני שלנו. בואו נשמע מעברון קצר, ומיד אנחנו עם המקום השני. חמשת הדברים המשמחים של השנה. המקום השני. המקום השני. ובמקום השני שלנו החלטנו לתת במה לתחום שבשביל הפוליטיקאים שלנו אולי נראה שולי ומוקצה, אך יכול להקל על חייהם של חולים רבים, לגיליזציה של הקנאביס הרפואי. לאחרונה אישרו מדינות קולורדו, אלסקה, אורגון ווושינגטון בארצות הברית תיקון לחוק המאפשר למכור מריחואנה לבני 21 ומעלה. בריאיון לעיתון ניו יורקר חלק הנשיא האמריקני ברק אובמה קצת מניסיונו האישי בשימוש במריחואנה, ואמר כי הצמח הפופולרי מסוכן פחות מאלכוהול מבחינת השפעתו על המשתמש הפרטי. בפילדלפיה ובאיי הבתולה, שזו קבוצת איים באיים הקריביים, החליטו על דקרימינליזציה של הקנאביס. הדבר אומר כי החזקה של עד 30 גרם של הצמח לא תיחשב עבירה פלילית, אלא עבירה מנהלתית, שעונשה מסתכם ב-$30 קנס. החוק הזה גם עבר בג'מייקה. אורגוואי הפכה בשנה שעברה למדינה הראשונה בהיסטוריה שמאשרת לגיליזציה מלאה של הקנאביס לשימוש חופשי. 18 מדינות נוספות מאשרות את שימושים מסוימים במריחואנה, בעיקר לצרכים רפואיים. ואצלנו בעוד עוד ועוד חברי כנסת מודים כי ישנו מריחואנה בעבר, כמו ינון מגל הרץ מטעם הבית היהודי, שלי יחימוביץ', מיקי רוזנטל וסתיו שפיר ממפלגת העבודה. לא נעשים צעדים להקלת החוק בנושא. שלום אורן לבוביץ', יושב ראש מפלגת עלי ירוק. שלום, שלום, ערב טוב. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אז אורן, מצבנו בישראל ביחס לעולם, מה מצבנו ביחס לגליזציה? קודם כל נתחיל עם תיקון קל של הנתונים. האמת היא שהלגליזציה בקולורדו, וושינגטון, אורגון, אלסקה ווושינגטון בי-סי, בירת ארצות הברית, היא לגליזציה מלאה ולא של קנאביס רפואי. אוקיי. מה זה אומר שזה גם... יש למעשה 23 מדינות בארצות הברית עם דקרימינליזציה, עם אי-הפללה, מה שקראת לו, ולא רק שלוש. ובכל רחבי אירופה למעשה יש את אותה מדיניות של אי-הפללה. ישראל היום, לצערנו, נמצאת בשורה אחת עם מדינות מזרח אירופה, מדינות כמו רוסיה והונגריה ובולגריה, מבחינת נוקשות וקשיחות החוקים כנגד צרכני הקנאביס. החוק קובע שכל מי שנתפס, שמחזיק אפילו ג'וינט אחד, סיגריה אחת קטנה עליו, צפוי לעונש מאסר של עד 3 שנים. כל 20 דקות למעשה נפתח תיק פלילי בישראל על שימוש עצמי בקנאביס, 20,000 בכל שנה. חומר צמח טבעי שהוא בעצם לא מזיק יותר מאלכוהול, סיגריות, אפילו בשר אדום וסוכר. אתה לא חושב שאם יחוקקו חוקים למען לגליזציה ייפרץ פתח לילדים ובני נוער להשתמש בקנאביס בעצם? זה בעצם החשש המרכזי של אלה שמתנגדים ללגליזציה. אז קודם כל אני אגיד שגם אם נניח, וזה מאוד מזיק, זו לא סיבה מספיק טובה כדי לרדוף ולהכניס לכלא מיליון צרכנים בישראל. זה ראשית. שנית אני אגיד, אני כמובן חושש ולא בעד שימוש בקנאביס בקרב בני נוער, אבל ניתן לראות היום, בעקבות הלגליזציה שעשו בארצות הברית ובמדינות אחרות, שלמרבה הפלא, מה שקורה הוא שהנתוני השימוש בקרב בני נוער דווקא יורדים לאחר הלגליזציה, מה שנקרא מים גנובים עם טאקו. זה כבר לא מגניב את הילדים, זה לא סקסי ולא מעניין, והם לא צורכים את זה יותר ואפילו פחות. עכשיו, דבר שלישי וחשוב מאוד שאני אגיד, דווקא האיסור על קנאביס, דווקא הוא גורם לילדים קטנים, צעירים, להתנסות בחומרים מסוכנים מאוד, שמוברחים מארגוני טרור. וללא פיקוח, זאת אומרת, דילר לא בודק תעודת זהות לילד כזה, לעומת אלכוהול,
שהילד חייב לתת תעודת זהות ולהוכיח שהוא בן 18 או 21 ומעלה. כן. אז למה בעצם לאשר קנאביס? מה החשיבות שלו כל כך רבה לחברה הישראלית? קודם כל, זה לא מוסרי לרדוף צרכני קנאביס, להכניס אותם לכלא ולרשום להם תיקים פליליים ולהרוס להם את החיים. זה עוול, זה עוול חברתי היום. המדינה רודפת, משקיעה למעלה משני מיליארד, יש יגידו 3-4 מיליארד שקל בשנה, שזה כסף שאפשר לעשות איתו דברים אחרים, כדי לממן שוטרים, בתי משפט, בתי סוהר, עורכי דין וכולי וכולי, שרודפים אחרי אנשים שבסך הכל מעשנים סיגריה בביתם ולא פוגעים באיש. אז זה קודם כל, זה לא מוסרי. שנית, מדובר בהון עתק, כמו שציינתי, ועזרה למאות אלפי חולים שמתמכרים לכדורים שונים, זה נמצא כתרופה יעילה הרבה יותר, שמורידה לפחות 30% בשירותי רפואה בכל מדינה שבה הם נכנסו. באמת, באמת שהסדרת שוק הקנאביס תעשה רק טוב, ולא רק לצרכני קנאביס, אלא לכלל האזרחים בישראל. אוקיי, אז אנחנו מקווים שהצעדים שנעשים בעולם ישפיעו גם על נבחרנו בכנסת. תודה רבה לך, יושב ראש מפלגת עלי ירוק, אורן לבוביץ'. בכיף, ערב טוב לך ולמאזינים. תודה רבה. אנחנו מתקרבים בצעדי ענק למקום הראשון, אבל לפני שנגיע אליו, בואו נשמע מה שימח אתכם השנה. מה שימח אותך השנה? הגיעה להקה שאני מאוד מאוד אוהבת בשמון ופאבליק, קניתי כרטיסים לגולדן רינג, הולך להיות פצצה. התחלתי את הלימודים, עברתי לאריאל, פגשתי חברים נחמדים, אני עושה דברים שאני אוהבת. שאשתי חזרה לעבוד. המזג האוויר, היה שלג, היה רוח, שמש טובה. שהורידו את מחירי הדלק. שלג! מונדיאל גרמניה נבחה סוף סוף. אני התחתנתי, אבל זה בקטנה, לעומת זה שנינת התחתנה וילדה. דקה אחרונה לפני הסוף, שריס רייס, חוטף כדור, דופק שלושה במכבי תל אביב, זוכה ביורוליג. הירידה לבחירות חוזרות, מהלך חם של הכנסת. שימח אותי שאתמול גיליתי שקורה מאבטה והדמות הראשונה שהיא ביסקסואלית בניקולודיון. כל יום רביעי בשבת לראות את הזוג הומואים במרוץ של מיליון, קוראים אותי מצחוק. שימח אותי ממש רוח ההתנדבות של העם במלחמה האחרונה, בצוק איתן. קראתי בכתבה שיש מצב שלא נצטרך ויזות לארצות הברית יותר. שימח אותי שסוף סוף יצא משהו מהתוכנית האף הגדול, שאני לא אגיד מה אני חושבת עליה, שזה בעצם זה שטל גלבוע זכתה והביאה לתודעה של הציבור את כל העניין של הטבעונות ושל החמלה על הבעלי חיים ושמירה על הבעלי חיים, ובאופן כללי שאנחנו לא צריכים לאכול אותם. טוב, אז אנחנו הגענו למקום הראשון שלנו, ואנחנו גאים להציג אותו. בוא נשמע. חמשת הדברים המשמחים של השנה. המקום הראשון. המקום הראשון. והמקום הראשון שלנו הוא שוויון זכויות לקהילה הגאה. למרות שבלא מעט מדינות הומוסקסואליות עדיין נחשבת עבירה פלילית, הייתה השנה התקדמות ניכרת בזכויות הלהט"ב ברחבי העולם. שלום לכתבתנו מור אמיתי. שלום נועם. מה שלומך מור? מור, ספרי לנו על השינויים שהיו השנה בעולם למען הקהילה הגאה. טוב, אז קודם כל, קפריסין ביטלה את ההגדרה של יחסי מין עם בני אותו מין כעבירה פלילית, שזה באמת משהו ברמה מאוד גבוהה, וגם באותה מידה התקיים בה בשנה הראשונה מצעד הגאווה. וואו, פעם מדהים. ראשונה, אוקיי. כן. אנחנו כבר ותיקים בנושא. בפולין התמנה ראש עיר גאה ראשון בעיר סלופקס, ובלטביה שר החוץ יצא מהארון בציוץ בטוויטר, אינדונזיה וואו. זכתה למצעד הגאווה הראשון בבלי, ובקרואטיה, לוקסמבורג ומלטה אישרו סוף סוף שותפות אזרחית או נישואים חד מיניים. יפה מאוד, והבנתי שבהודו יצאו בהצהרה מפתיעה משהו. את האמת שבהתאם להודו הכי לא הייתי מצפה שדבר נכון. כזה יקרה, אבל הפתעת אותי. ומה שקורה עם הודו זה שקהילת הטרנסג'נדרים הכירה במגדר השלישי. הודו, סליחה, הודו חיבקה את קהילת הטרנסג'נדרים והכירו... שהכירה בעצם כטרנסג'נדרים, כמגדר שלישי. כן, שיש דבר כזה מגדר שלישי שנראה לי שאין מדינה עדיין בעולם שזה יפה. קרה בה. ומה עם ישראל?
בישראל בוגי יעלון התארח בפאנל של קהילת הלהט"ב, הוא הבטיח לחברי הקהילה הגאה שיעזור להם, הוא אמר שיש לאפשר לחברי הקהילה לקיים חיי משפחה, כולל נישואים, שזו זכות של כל אדם, ללא סליחה, הבדל דת, גזע או מין, ובנוסף ליעלון שהשתתף mm-hmm. בפאנל, היה שם גם את יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד, יושב ראש של המחנה הציוני ציפי לבני, יושבת ראש, סליחה, המשותפת עם בוז'י כמובן, ויושבת ראש מרץ זהבה גלאון. ובעצם זה דברים שהם אומרים, כי אנחנו לקראת בחירות, הם רוצים לגייס עוד קולות. כמה הנושא העסיק את חברי הכנסת בכהונה האחרונה? אז בוא נגיד שמעט מעט מאוד, אין... כאילו ברמה אפסית אחוזים מאוד מאוד נמוכים, שזה אומר שמתוך 3,000 הצעות חוק היה רק אחוז אחד שעסק בקהילת הלהט"ב, שזה נתון מדאיג בסופו של דבר, אם אנחנו מחפשים לדאוג באמת לקהילה הזאת. איזה חוקים כן נבדקו? החוקים שנבדקו הם חוק הפרשנות, שעוסק בהגדרת אפליה על רקע נטייה מינית, ועוד חוק אחד, סליחה, הוא חוק זכויות התלמיד, שעוסק באיסור אפליה מטעמי זהות מגדרית, ועוד חוק הוא הצעת חוק מרשם אוכלוסין העוסק ברישום בן או בת זוג כהורה ועוד. אוקיי, אז מור, אנחנו ערכנו סקר בעמוד הפייסבוק שלנו, ורצינו לראות מה דעת הקהל. שאלנו האם הקהילה הגאה בישראל זכאית לשוויון זכויות מלא, והאם יש לחוקק חוק למען נישואים חד מיניים. 73% תמכו בשוויון זכויות מלא ונישואים חד מיניים, 26% תמכו בשוויון זכויות מלא, אך ללא נישואים חד מיניים, מנימוקים של מנוגד לדת ולתורה, ואחוז אחד בלבד התנגדו לשוויון זכויות מלא והתנגדו לנישואים חד מיניים. נקווה שבשנה הבאה תהיה לנו סיבה להתגאות גם בחקיקות תוצרת כחול לבן. תודה רבה, מור אמיתי. בבקשה. אז הסתיים לנו המצעד השמח לשנת 2014. התרגשנו עם ג'סטין בהופעה חד פעמית בפארק הירקון. גילינו שגם דוגמניות קצת יותר עסיסיות הן לגיטימיות בימינו. שמחנו לגלות שנולדו המון תינוקות חמודים השנה והוסיפו קצת אור לחיינו, או לפחות לחיי הוריהם. דיברנו עם יושב ראש מפלגת עלי ירוק, ובמקום הראשון, צעדים בעולם למען שוויון זכויות מלא לקהילה הגאה, בתקווה שבשנה הבאה דברים חיוביים יקרו גם אצלנו. תודה רבה לכתבתנו מור אמיתי, תודה לכן טובול טכנאית השידור שלנו, נופר סולומון מפיקת השידור, אני נועה רחמים, מאחלת לכם שיהיו גם בשנה הבאה הרבה סיבות לשמוח. בנימה קצת אישית, היום קורה משהו שמח לחברתנו הטובה, ספיר אנג'ל, אנחנו רוצים לאחל לה המון המון מזל טוב ורק שמחות. נסיים עם השיר Legal Eyes של הדג נחש ואינפקטד משרום. תודה רבה לכולם.